שלום לכם, כאן צבי שמואל ניימן, בהקלטה ראשונה מסוגה בקורס הנדסת תוכנה לאינטרנט. אני רוצה להראות עכשיו את הקלטה של הפעולות שאני עושה, בהדמיה כמובן כדי לחבר שתי מערכות ביחד. אוקיי, עד עכשיו דיברנו על זה שיכול להיות לי צ'אט, ויכול להיות לי מערכת של לוגין, של סיסמאות, ואני רוצה שהם יעבדו ביחד. אני רוצה להתקין את שני המערכות האלה, כל אחד על פורט אחר, ובעצם שזה ינגן ביחד. וזה מה שאני הראיתי בכיתה. מצאנו את הדוגמה הזאת, אני מעתיק אותה עכשיו אליי לוויז'ואל סטודיו, בשביל הנוחות, עם הסבר. אני פותח פה דף. אני פותח את זה בוויז'ואל סטודיו רק בגלל שזה נוח לי, כמובן שאפשר לעשות את זה בנוטפד, או בכל סביבה אחרת, בכל עורך HTML אחר, כי זה HTML. אני ממליץ לעבוד, כשבונים קליינט, לעבוד בעורך HTML, לא להתחיל להרבב את זה עם ה-Node.js, ועוד דברים אחרים, פשוט לעבוד HTML פשוט עם JavaScript, שזה עובד, אחרי זה באים ומחברים את זה, זה בעצם ה-view שלנו, אחרי זה נחבר את זה לצד שרת. אוקיי, אז בעצם מה שיש לי פה זה איזשהו טופס, אם אני אריץ אותו, אני אראה אותו, מה הוא עושה, שם, סיסמה, כפתור. אוקיי, עכשיו הדוגמה באינטרנט נתנה לי גם את ה-JavaScript, ואני חוזר לאינטרנט, לוקח את זה, נמצא פה למטה. אוקיי, מה שלא מעניין אותי בדוגמה הזאת זה הצד שרת שלהם, עשו אותו ב-PHP, פשוט לא מעניין. אנחנו נעשה צד שרת משלנו. אני אכניס פה את הסקריפט הזה, שזה מה שמעניין. זה סקריפט בצורה הכי פשוטה, עם שימוש בפונקציה Ajax של jQuery, שהדוגמה היא פשוטה. יש דברים מקבילים באנגולר, אולי נזכה, אולי אני אכנס פה לטרנד הזה של הפקת סרטונים, ואז אני אעשה גם אחד על אנגולר. זה jQuery. ושימו לב, זו פונקציה מובנית, לקחתי את זה דוגמה מהאינטרנט, שמה שאני אוהב אצלה היא שהיא פונה, היא בעצם מה שהיא עושה, היא פונה לאיזה דף בצד שרת עם המידע של הלוגין, ואז יש לי כל מיני אירועים שקורים, before send, ואחרי שהשליחה התבצעה, הפעולה הזאת של פנייה לשרת וקבלת פידבק מהשרת זה success. אוקיי, אצלנו הלוגין הזה ייראה משהו כמו, להניח שאנחנו בנינו את המערכת שלנו בלוקלהוסט, פורט 8080, זה הכי נפוץ. נגיד שנקרא לזה לוגין, כמובן אני המצאתי את זה פה במקום, לא קיים אצלי כרגע דבר כזה, אבל אנחנו יודעים להכין כזה קונטרולר ב-Node.js שהולך לקבל את המידע. מה שאנחנו רואים פה זה בעצם לקחת את המידע שנמצא באינפוט של username, ולקחת את האינפוט של password, לוקחים את מה שכתבו ביוזרניים, מה שקורה בפסוורד, ומבצעים את השליחה, במקום לעשות אותה בשליחה רגילה, בכפתור רגיל של submit, השליחה נעשית דרך פונקציית Ajax של jQuery. אוקיי, לקחו פה את המידע של username, של password, זה לא מעניין אותי, אני לא יודע מה זה בכלל, כאילו אני לא חייב כל דבר מהדוגמה להשתמש, אבל זאת השליחה. ברוך השם.